היי, שלום לכולם. שמי ניר, אני מאמדוקס, מוביל את הארכיטקטורה של ה-GNI פלטפורם באמדוקס. ככה, יש לי מעל 20 שנה ניסיון בתחום הקלאוד, נטוורקינג ו-AI, ובוגר תואר שני במדעי המחשב. אז קצת על אמדוקס, כמו שאתם יכולים לראות פה, החברה שלנו משרתת, המערכות של אמדוקס משרתות מעל 3 מיליארד משתמשים ברחבי העולם, ולמעשה מעבדות מיליארדי טרנזקציות ביום, ואנחנו מפוזרים באמת מעל 80 מדינות המערכות שלנו. אז מה שאני רוצה לדבר היום זה קצת גם טכני, גם הניסיון שלנו, איך עשינו פאנטיון למודלים, ומה המערכת שלנו עושה. אז באמדוקס בנינו גם משהו שגם דומה למה שנייס עשו, מערכת שנקראת Amaze, אמדוקס AI פלטפורם, ולמעשה הקונספט של המערכת הזאת זה לשמש הפלטפורמה של המוצרים של אמדוקס, היכולת לעשות אדונים לאסיסטנט של ג'ן AI, וגם אנחנו בונים סט חדש של מוצרים שנקרא אג'נט. זאת אומרת, אנחנו מייצרים אג'נט פקטורי בתחום הטלקו. אז אתם יכולים לראות פה כמה דוגמאות של אג'נטים שאנחנו מייצרים, אג'נטים שהם מקרבים ל-Human Level Experience, אג'נט שמטפל בבילינג, אג'נט שמטפל באורדר, נטוורקינג אופריישן, דאטה אנג'יניר, ולכל דבר כזה כמובן יש צוות שלם שמפעיל אותו, שמגדיר את הפלואים שלו כמו שראינו, ומביא ונופח לו את היכולת האנושית. פה אפשר לראות את המערכת שלנו במעוף הציפור, יש לנו סטודיו שמאפשר לקונפג את אותו אג'נט גם דרך ה-SDK וגם דרך ה-UI, יש לנו גם pre-bid flows, כמו שאיתמר דיבר, אנחנו מאוד מאמינים בפלואו, לוקחים איש ביזנס, יושב על ה-requirement, איך אמור להתנהג איש נטוורק, איך אמורים לטפל בתקלה של אנטנה, מגדירים פלואו, יש לנו מאות פלואים שאנחנו מגדירים אותם, ויש לנו גם prompt template מאוד מתקדם, שמתחבר מאחורי הקלעים ל-rug pattern, ועושה enrichment למידע, וכמובן evolution, כמו שדיברו פה, evolution זה דבר מאוד חשוב, למעשה אנחנו רוצים לראות שגם האג'נט הזה, הוא לא עולה לנו $100 לשעה, וכן משתלם בסוף להפעיל אותו. אז בואו נדבר קצת על איך אנחנו מנים את האקורסי של אג'נט. אז למעשה, ה-GNI אג'נט זה לא רק LLM. כשאנחנו רוצים לבנות אג'נט, משהו מתוחכם שעושה את הפעולה שלשמה אנחנו רוצים שהוא יעשה, אפשר לעשות את זה בכמה דרכים. יש את הפרומט אינג'ינירינג, זה הפרומט הפשוט, אתם יכולים להגדיר Act as a Network Engineer, ובתקווה שה-LLM יעבוד. השלב השני זה RAG, ידברו על זה בהמשך, החבר'ה גם בהמשך הספיקרים. RAG זה Retriever Augmented Generation, למעשה אנחנו עושים Enrichment לדאטה, כי ברגע שהגדרתי לו Act as a Network Engineer, לא מספיק להגיד לו את זה, צריך להביא לו גם מידע של אותה חברה. השלב הנוסף שאני אדבר עליו היום זה תהליך ה-Fine-Tuning, תהליך מאוד מורכב, תהליך מאוד יקר, אבל הוא כמובן יכול לשפר לנו את האקורסי של המודל. והדבר הכי חשוב זה באמת שלושתם ביחד, הפרומט, הרג והפיינטיונינג, למעשה יקנו לנו את האקורסי הכי גבוה. אז כשאנחנו מדברים על פיינטיונינג של מודל, למעשה אנחנו לוקחים מודל קיים, למה 2, למה 3, מיקסטרל, זה נקרא pre-trained מודל, מודל שכבר מכיר הרבה תחומים בעולם, ג'נרל מודל, ואנחנו רוצים לשים עליו את ההגדרות שלנו. אז למה אנחנו רוצים לעשות פיינטיון? קודם כל אנחנו רוצים לשלוט על האינפוט. אנחנו מודעים שלקונטקסט ווינדו יש מגבלה על המודלים האלה, ואם אנחנו נאמן מודל והרג לא מספיק טוב, אנחנו יכולים לאמן את המודל על הגלוסרי שלנו, על הטרמינולוגיה שלנו, ובכך להביא פחות פרומט באינפוט. בנוסף, כמובן שהמודלים לא מכילים את כל המידע האחרון שיש בתעשייה, לא יודעים את הסטרקצ'ר של החברה, את הג'סון של החברה, את הצורת דוקומנטציה של החברה, וכמובן לא מכירים את המידע של החברה. דבר נוסף ומעניין שיש הרבה סנריים שמתעסקים בזה, זה לשלוט על הריספונס. אנחנו רוצים לשלוט על הריספונס, אז גם פיינטיון נותן לנו אפשרות לשלוט על וקונטרול על הריספונס שלו. אז קצת על הטכניקות של פיינטיון, יש פה אנשים שעושים פיינטיון? יש פה את החבר'ה שלנו. אז באמת פיינטיון זה דבר שצובר יותר ויותר תאוצה, עד היום הוא היה פחות נגיש, בגלל הצריכת משאבים הגדולה, לנו באמדוקס יש מעל 80 GPU'ים של
בקלאוד של NVIDIA, ואנחנו משתמשים גם באז'ור ובעוד קלאודים. זה באמת דורש מלא משאבים. אז יש שתי טכניקות עיקריות, יש את הפול פאנטיון, שזה מעדכן את כל המשקולות של המודל, ויש את הגישה יותר רווחת, יותר מקובלת בארגונים, זה PEFT, זה פרמטר אפישנט פיינטיון. אז כשאנחנו מדברים על תהליכי PEFT, יש כמה אסטרטגיות, יש מעל 10, יש prompt tuning, יש prefix tuning, ויש גם מה שנקרא LoRa. ה-LoRa זה השיטה הכי חדשה, שמחקר שיצא על ידי מייקרוסופט, ולמעשה הוא הכי cost effective. אנחנו יכולים לאמן את המודל ביחסית בפחות משאבים, אבל עדיין להגיע לאקורסי גבוה, כמו שאנחנו נעשה full fine tune. יש בנוסף, לקחו ושדרגו את זה ואמרו שיש Q-LoRa. Q-LoRa מאפשר לנו לאמן את המודל ב-30% פחות GPU זיכרון, אבל אנחנו נשלם על פגיעה בביצועים. אז פה אפשר לראות את הארכיטקטורה ככה מאחורי הקלעים של המודלים, כל הזמן אנחנו מדברים על fine tune ועל מודלים. מה שקורה מאחורי הקלעים זה מאוד פשוט. יש לנו את המשקולות שמגיעות עם המודל. זה מה שנקרא ה-W, ה-Pre-Trained Weight. ומצד ימין, אתם רואים פה את התוספת של ה-LoRa. ולמעשה ה-LoRa, מה שהיא עושה, היא עושה reduction. ממספר פרמטרים של ביליונים, הוא מוריד אותו לדמשן הרבה יותר קטן. וכשאנחנו באנו לאמן מודל, ובאמת התחלנו לאמן את המודל, יש באמת את ה-Hyper פרמטר, שצריך לשים לב אליהם. אז מה שפה אני רוצה לשים, כמה נקודות חשובות שאתם באים לאמן מודל, אז יש את הנושא של הרשיו בין האלפא לבין ה-R, שזה ה-R, אתם רואים פה לא R זה 8 ולא R-Alpha זה 16, אז הדבר הזה קובע את היכולת של האימון של המודל. יש לנו את ה-LoRa Dropout, למעשה ה-Dropout זה אומר, היכולת שלנו למנוע מהמודל Overfitting. הוא כל איטרציה, הוא מוריד אחוז מסוים מהדאטה. LoRa Query וכל הדברים האלה, מה שחשוב, הדיפולט מגיע עם LoRa Query ב-True וה-LoRa Value ב-True, אבל שאר השכבות זה שכבות של אימון של המודל, הם לא ב-True. אז כשאתם רוצים לאמן מודל, אז כן מומלץ לפתוח את כל השכבות ולעשות איטרציות ולנסות לסגור ולפתוח שכבה מסוימת לאימון ולראות מה זה נותן. עכשיו אני רוצה לדבר על התהליך ככה end-to-end, מה שסתם, איך אנחנו עושים את זה באמדוקס, אז אנחנו מקבלים איזשהו דאטה-סט, למשל אפשר לקחת איזשהו, אנחנו רוצים לאמן agent שיתפעל בשיחות של billing, אז אנחנו מקבלים את השיחות של מאותו billing account, ואנחנו עושים prepare, הדאטה סיינטיסט שלנו יושבים, אוספים את המידע, מנקים אותו, ולמעשה מה שחשוב בחלק הזה, זה החלק של ה-stratify. Stratify זה החלק שלנו לחלק את הדאטה סטים לשלושה סוגים. את הטריינינג דאטה סט, את הוולידיישן והטסט. הטריינינג זה השלב שבו אנחנו מאמנים את המודל. הוולידיישן דאטה סט זה בשמן כשהמודל מתאמן אנחנו בודקים את הלוס רייט שלו. והטסט זה אחרי שהמודל מוכן אנחנו רוצים לבדוק בעצמנו עד כמה באמת הוא עובד. ומה שחשוב פה לשים לב שאנחנו עושים distribution שווה. זאת אומרת, שאם אנחנו לוקחים שיחות של בילינג ויש שיחות מסוגים שונים, אז אנחנו רוצים שבכל דאטה סט מפה יהיה איזושהי התפלגות אחידה. השלב הבא זה לטעון את ה-pre-trained מודל ואת הטוקנייזר. במקרה שלנו אנחנו לא השתמשנו בטוקנייזר של הפיינטיון, אבל במקרים אחרים אפשר גם לקחת טוקנייזר אחר אם אנחנו רוצים לאמן אותו לפעולות אחרות ולבחור את המודל המתאים. השלב הבא זה באמת שלב מאוד חשוב, זה לקונפג את הפרמטרים. זה השלב שבו אנחנו מבלים הכי הרבה זמן, והניסיון הוא מאוד, מאוד חשוב. זאת אומרת, אם אנחנו מראש יודעים מה ה-learning rate של אותו טאס שאנחנו רוצים לעשות, מה ה-batch size בהתאם לחומרה שיש לנו, וכמה אינפוקים אנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לחסוך לעצמנו הרבה זמן מיותר. ומה שכן חשוב פה לשים לב זה שלעשות את ה-early stopping קונפיגורציה, למעשה למנוע overfitting. Early stopping אומר שהמודל כבר הגיע ללוס מאוד טוב, ואנחנו לא צריכים לאמן אותו יותר מדי, כי אז הוא יכול להתאמן על דברים שהם יותר מדי לא רלוונטיים מה שאנחנו רוצים. דבר מאוד חשוב, כמובן שהפיינטיון, התהליך הזה, כמו שדיברו פה, לוקח ימים, לוקח שבועות, אז כן חשוב לעשות צ'ק פונטים של התהליכים שקרו. זאת אומרת, אם לקחנו עכשיו מודל ואימנו אותו, ואחרי יומיים הוא פתאום התחיל לרדת בביצועים, אני כן רוצה לחזור כמה שעות אחורה ולא להתחיל את הכל מחדש. אז הצ'ק פוינט זה גם מאוד חשוב. דבר נוסף שתוך כדי שעבדנו גילינו, זה שהכל היה בסדר, עשינו את הפיינטיון ועשינו את כל התהליך, הדאטה לוס היה מאוד טוב, ראינו שהמודל הגיע לאקורסי מאוד גבוה, אבל כששחררנו את המודל,
שהמשתמש שאל שאלה, הוא פשוט החזיר לו תשובה של ג'ייסון, כי אימנו אותו מאחורי הקלעים להחזיר תשובה של ג'ייסון. אז מה שהוספנו פה זה למעשה יכולת של evaluation נוסף על גבי המודל הבסיסי. זאת אומרת שהמודל הבסיסי הוא הגיע עם יכולות מסוימות, ואנחנו רוצים לראות שלא פגענו ביכולות שלו. ולאחר מכן יש לנו את השלב של ה-deployment, ובשלב הזה כן, אם יש לכם יכולת לעשות A-B testing, ולעשות מוניטורינג ואפדייט למודל, זה הכי, זה מה שנקרא LLM Ops, זה דברים שבאמת צוברים יותר ויותר תאוצה. כמו שגנדי דיבר פה, השלב של ה-Evaluation זה שלב הרבה יותר שנכנס פה לתחום, כי בסוף אנחנו רוצים לראות שהדבר הזה עובד. אז פה אני אסביר לכם, אחד מה-Use Cases אני אשתף, שאימנו, אנחנו מאמנים כל מיני סוגים של מודלים. אחד ה-Use Cases שרצינו לאמן זה לאמן מודל, שידע לסווג שיחה של לקוח. למשל, לקוח מתקשר, אומר למה החשבון שלי כזה גבוה, אז השיחה הזאת אמורה להתמפות לבעיה של בילינג. ואם הוא שואל שהוא רוצה לשדרג תוכנית, אז השיחה הזאת אומרת לגבי שדרוג תוכנית. אז למעשה מה שהיינו צריכים לעשות, בגלל שיש לנו כמה אג'נטים שרצים במערכת, יש לנו אג'נטים של בילינג, יש לנו אג'נטים של קר, של סופורט, של סלס, אנחנו לא רוצים להגיד ליוזר, רגע, שאלת שאלה על בעיה של בילינג, חכה רגע, אני חכה על הקו, אני אביא אותך למישהו אחר. אז באמת היינו צריכים לבנות איזה משהו כזה שהוא יודע באיכות גבוהה, לעשות ראוטינג לשיחות בצורה שקופה. המשתמש לא יודע בכלל שהוא עובר למקום אחר, יש את הקונטקסט ומה שצריך. אז את השיטה הזאת אפשר לעשות עם סמנטיק סרצ' שזה סוג של, אפשר לשמוע את זה בווקטור דאטאבייס או בנולדג' גרף או באיזושהי דרך אחרת שאתם רוצים לעשות, ואפשר לעשות את זה ב-LLM. אז כשאנחנו מדברים על ה-LLM, לקחת LLM ולעשות אותו משימה של קלסיפיקשן, זה לא משימה שהוא מיועד אליה, כן? ה-LLM הם בסך הכל מה שהם טובים ב-next token prediction. אז מה שהיינו צריכים קצת לגרום לו כדי באמת לעשות קלסיפיקשן, פשוט אפשר להוסיף לו בפרומט the user intent is, וזה למעשה גורם לו סוג של, הוא חי בעולם שלו, ולמעשה זה נותן בוסט רציני לאקורסי, כי הוא משלים את המילה הבאה, והדבר הזה גורם לו כביכול להבין לאן, איפה לחפש. כי הוא מבין שהשאלה קשורה לזהות את האינטנט. ופה אתם יכולים לראות שעשינו את הניסוי על סמנטיק סרצ', אז למעשה היה לנו פה שאלה שנייה, I want to set up my payment automatically בתאריך אחר. זאת אומרת, לקוח שאל שאלה, רצה להעביר את התאריך חיוב שלו לתאריך אחר, והסמנטיק סרצ', בגלל שהוא ראה את המילים payment automatically, הוא מיפה את זה ל-auto-payment query, והוא לא מיפה את זה לבילינג. אבל כשלקחנו ועשינו fine-tune ל-LLM, אז הוא כן זיהה את זה נכון, בגלל שהוא מבין יותר את ההבנה הקונטקסטואלית של הטקסט. פה אפשר לראות את המחקר שעשינו עם NVIDIA, אפשר לראות את זה מפורסם בבלוג של NVIDIA, ואיך על ידי כל הפעולות האלה שראיתי לפני זה, הגענו לשיפור של בין 30% ל-20% ל-30% פרפורמנס בקורסים. אז פה אפשר לראות את ההשוואה, כמובן שאם אתם בוחרים לעשות סמנטיק סרצ' או רג בשביל פעולות מסוימות, אז אתם יכולים להגיע ל-80-90% אקורסי. אם אתם עושים פיינטיון, כמובן זה עולה יותר משאבים, אפשר להגיע ליותר, אבל דורש הרבה יותר מומחיות, הרבה יותר דאטה, יותר מורכב. ובסופו של דבר מה שרציתי להראות פה באמת את המסע הזה, וזה לא רק באמת prompt engineering, זה גם באמת flow engineering למעשה. ולמעשה הדבר הזה נותן לנו, ברגע שאנחנו חולשים על כל הדבר הזה, אנחנו יכולים לבנות באמת general agent שיכול לתפקד בצורה מאוד אפקטיבית. וזהו, ואתם מוזמנים אם יש לכם שאלות, לשאול או משהו.